וובה, נו! תראה לי! אני מצלם, וובה, יש לי דקה רק. וובה. נו, יא בן זונה! הסרט הולך להיגמר. הסרט הולך להיגמר, וובה. וובה? וובה? וובה, מה אתה עושה? תראה לנו. אוי, אלוהים, תשמור אותי! אוי, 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 אוי. נו. נו! תשפיץ כבר! תנסי לעזוב, לא? דניאל, אתה לא מכיר. שאני אערוך. אוקיי. זהו.